חברים, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, והיום אין מצב שידעתם שהסלבס האלה הם קרובי משפחה, אתם תופתעו, וגם אנג'ל ברנס וקטריקס חושפים סודות מהזוגיות שלהם בריאיון מחשמל במיוחד. תנו לי בפתיח. שלום חברים, כיף שהצטרפתם, ושלום גם לאן זיווי. כמה זמן לא ראיתי את זיו. פנייך. איזה משחק מילים, דוד, איזה רמה נמוכה. אני חושבת שאני צריכה להתחיל להנחות פה עם ירדן. זה שמעת, את וירדן מוזמנות ביחד להנחות תוכניות באופטנטנים אולי. אבל תגידי, מה הבאת לנו היום? אוקיי, אז ככה, היום אני הולכת להפתיע אותך עם מצד הסלב שלא היה לך מושג שהם קרובי משפחה. אימא להם, מהמם, אני ועד כאילו? פחות, אם היה לך עיניים כחולות, אולי הייתי חושבת על זה, אבל לא. אז בואי נתחיל. נתחיל ברואי ניק, שחקן שכולכם מכירים מבטולות וכיפת ברזל ועוד מלא. כן, הוא חתיך. ברור, אז הוא מסתבר בן דוד של שחקן חתיך אחר, מאור שווייצר. יואו, גם הוא חתיך. די, כן, כולם חתיכים, דוד. את מביאה לי רק חתיכים. שניהם שיחקו יחד בגליס ומפרידות ביניהם 3 שנים בלבד. אגב, לרואי ניק יש מהצד השני עוד בן דוד מוכר, לא בטוחה שאתה מכיר אותו כל כך. יהודה לוי, שמעת משהו? וואו, עוד חתיך, בונה, היום את מפגיזה. כן, כן. אז רגע, זה הופך אותו לקרוב משפחה של שלומית מלכה בעקיפין, לא? ברור, נפגשים בחינה, מה זאת אומרת? יש עוד אבל, חכה, אתה ידעת שאביב אלוש והראל סקאט קרובי משפחה? אלה, מה, אחוות אמנים? משהו כזה, מסתבר שגם הם לא ידעו את זה עד לפני שנה, כשהראל פרסם תמונה של המשפחה שלו באיזה קליפ שהוציא, ואביב אלוש צפה בקליפ, הוא ראה תמונה של סבתא שלו. די, וואי, אלם זה יסתה. כן, ככה התברר להם שהם בני דודים מדרגה שנייה, ואפילו פרסמו על זה פוסט באינסטוש. פוסט באינסטוש, זה בהחלט... זה לא סטורי. יואו, אימא לי, בסוף אני עוד אגלה שאני ואת חולקים את אותה סבתא. היית מת לחלוק איתי את אותה סבתא, חמוד. טוב, אנ זיווי והחימצון, תגידי. תעזוב את החימצון שלי. מי עוד יש לך בקנה? טוב, אז ככה, מסתבר שגם יובל סגל, נתן מהפיג'מות, זוכר אותו? אוקיי. הוא קרוב משפחה של כוכבת הנוער אולי הכי גדולה בארץ. אליאנה תידר? יפה, היום אתה חד חבל על הזמן. לא החימצון שלך. אז הם בני דודים, ויובל גם עובד בימים אלה עם בן הזוג של אליאנה, ליבירן, על תוכנית היוטיוב אח שלי רוח, ששם משחק גם קווין רובי. לגמרי, ממש קשר משפחתי. תגידי, מי עוד יש לנו? טוב, אז יש לנו גם את מתן בלו, שהשתתף בנינג'ה ישראל, כולם חתיכים בעיני דוד סער. אח שלו, הקטן שון בלו, שכולם מכירים מבלגנג. וגם מהכוכב הבא לאירוויזיון. יפה מאוד, ונסיים עם הקשר המשפחתי הכי יפה עד עכשיו, יונתן מרגי, שהוא כזכור זכה במקום השני בכוכב הבא, ואימא שלו מיטל טרבלסי, שהיא זמרת ושחקנית, וגם שים לב, השתתפה בשנת 2014 באודישן לתוכנית The Voice, ולא עברה אפילו את השלב הראשון. אז היא בעצם ניסתה את מזלה בריאליטי שראה עוד הרבה לפני שמרגי ניסה את מזלו. נכון, דוד, כל הכבוד, הבנת הנקרא, הבנת הנשמע. בונה, היום את בת רעה מתמיד. תמיד רעה. אבל עשית אחלה של עבודה, עבודת שורשים, אגב, מה שלא יזיק לשיער שלך, ובואי נעבור לכתבה הבאה שלנו. רומי גיאור שלנו פגשה את הזוג הלוהט אנג'ל ברנס וקטריקס לראיון מחשמל, בו הם חשפו עד כמה הם מכירים, אחד את השנייה. וגם את האקסים. ויש הרבה אקסים, אז בואי נראה. היוש, מה קורה? אני פה באריס בתל אביב עם אנג'ל וקטריקס, הזוג הכי לוהט. שלום חברים. שלום. מה העניינים? עוד מעט תהיה פחות טוב. את לחוצה לא מדברת, לא מוציאה מילה, אתה מה? אני סבבה. רוצה את הקליפ חדש, רואים אתכם שם במתח מיני אול אובר. אני רוצה בקסטייג'. היי, מה היה בבקסטייג'? אולי יהיה לי פסקות? בסדר. לא? טוב, בסופו של דבר, אתם זוג צעיר, ואתם צריכים לדעת אחד על השני גם את הדברים הטובים וגם את הדברים היותר אפלים, בואו נקרא לזה ככה. אז עשיתי לכם מבחן זוגי מחשמל במיוחד. והנה, בואו תרגישו. לא, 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 לא. אבל לא עניתי אפילו. אנג'ל, אני הולכת לשאול אותך שאלות שמקודם לכן שאלתי את קטריקס, במידה ותעני נכון, מצוין, במידה ולא, תתחשמלי, קטריקס, אותו דבר אתה. אבל לא עניתי אותה. ואני מקווה שלא תטעו יותר מדי ולא תתחשמלו לי פה היום. מי קטריקס חושב שהכי שווה בפורמולה חוץ? טניה. נינג, נינג, נינג. רגע, והיה המשך גם. לא המשך. טניה, בטח שטניה. בטח שטניה. אבל גם אני עונה ככה. טניה, אוהבים אותה. קטריקס, מי התחיל עם מי? אנג'ל התחילה איתי. יפה. אסי. יפה. ומה, איך הגבת? ככה הוא הגיב. ככה, ככה הוא הגיב. ככה. טוב, אני ממשיכה. אנג'ל, איפה ומתי הייתה הנשיקה הראשונה שלכם? עוד פעם אני? כן, עוד פעם, זה הולך פינג פונג. קדימה. תקלי לי בעיניים שאתה... מתי מדויקת, מתוקה, כי זו שאלה קשה. איפה? בבית שלך. מי יזם את הנשיקה הראשונה? את יזם?
אני יזמתי, אני לא זוכרת. אתה יזמת? את יזמת? זו שאלה בשבילך? זו שאלה בשבילך. יש לך בדיוק 3 שניות. רגע. ועוד 3. נראה לי אני. מאשר? כן. כל הכבוד. אנג'ל, מי מביניכם יותר אובססיבי לכמות הצפיות והלייקים? קטרי. אוף. צודקת. אנג'ל! את וקטריקס באותו התחום, מי מביניכם מצליח יותר? אני. וואו, בלי בושה! בלי בושה! קטריקס, בפרקים הראשונים של פרפקט 10, רואים אותך ואת האקסיט שלך עוד ביחד מתנשקים. איך אנג'ל הגיבה לזה? היא צחקן, זה לא אכפת לי. היא קצת קינה. תרימה. מרגיש כמו דינוזאור. אוקיי, עוד שאלה לקטריקס. לדעתה של אנג'ל, האם אתה צריך להגיב לעקיצות של האקסיט שלך הדוגמנית לרז גומנר? הרי עכשיו עם כל הפרסומים שהיא פרסמה, עם העקיצות שגנבת לה את העמוד, עשית לה פתק על השיר, טיטיטי, וטטטה, וטוטוטו. טוטוטו. וטוטוטו. טטטה. לא. חד משמעית לא. למה? אנג'ל, למה? אלף אנג'ל לא אוהבת ריבים. לא, לא, לא. אנג'ל כתבה תשובה רגע. מאוד מאוד ספציפית. אמרתי מילה. מילה. מילה, מילה, מילה. מילה, מילה. מילה. מה אתה? פאסון. וואו, התשובה המדויקת של אנג'ל הייתה לא, כי יש לו פאסון. נכון. אנג'ל לא רוצה שאני אגיד לדיוטי. אנג'ל. ואני חייב, אם לא, אני אקבל פצצה לפנים, אז את יודעת. אנג'ל. יו. למה דורון ביטון וקטריקס באמת תפסיקו לשתף פעולה? זה לא הסתדר. ו? הוא נורא קרוב לאלוהים, יש הופעות גם בימי שבת, יש הרבה חילוקי דעות. לא נכון, לא הופענו בימי שבת. די, אל תפזיל אותי, תזרום איתי, אני לא יודעת לא! את כבר ענית, נכון, אני פשוט רוצה לדעת, כי הוא התקרב לדעת. הוא התקרב לדעת. וזה מנע ממך להופיע? לא, זה לא מנע ממני להופיע, אבל נגיד יש לנו רקדניות, והם לבשו בגדים קצרים, שלא לטעמו של דורון. ושירים שמדברים על דברים מסוימים. כאילו, אני הלכתי לכיוון שלי, הוא הלך לכיוון שלו. קטריץ! כן. אם היית צריך להעריך כמה זמן אתה ואנג'ל תהיו ביחד, כמה זמן היית נותן לכם? האם אתה יכול לנחש? שנתיים? אך, מה קרה? מה עשיתי? 3 שנים, 4 שנים, 5, כל החיים. כמה את רוצה? אך, תגידי לי. מגיע לעונש על זה. מגיע לעונש על זה. שאלה אחרונה היא אלייך, אנג'ל. האם את רוצה שקטריקס ואת תהיו צמד מוזיקלי? בואי נראה אם אתם מתואמים. הייתי רוצה לעשות איתו משהו, כאילו שיר וזה, אבל לא להפוך לצמד. לא רוצה להרבה עבודה. למה? כי בא לי זוגיות ולא להרבה עבודה. אתם לא מתואמים בקטע הזה בכלל, כי קטריקס כתב, בחיים לא, למה? כי בא לי להיות לבד. לא היית עושה איתי שיר? תענה, אז אתם פחות... תענה על שיר, אבל אני עניתי על שיר, אז שיר הייתי עושה איתך, לא, אז מה אתה רוצה? שיר בסדר, קריירה, אני גם עניתי שלו. לא, אני גם עניתי שלו, רגע. אני אמרתי בחיים לא. בחיים לא, כי אני רוצה להיות לבד. ואני אתן לך להיות לבד, כפר עליך, אבל... אתה יודע מה, תמי פה לבד עכשיו. זוג צעיר מקסים שיש לו עוד הרבה לגלות אחד על השני, תודה רבה. אני חשבתי שעודים הכל. וואי, איזה כואב זה. אוקיי, זה היה קורה, ועכשיו לאייטם הבא שלנו, תופעת הטיקטוק יוצאת משליטה, ובחנוכה הקרוב, שימי לבן, עולה המופע הענק טיקטוק לייב בהיכל מנורה תל אביב, עם כל הטיקטוקרים הכי גדולים בארץ. עם ג'סי אנדריל, עם אחות של קווין רובין. אן, מי שלח להקריא לי מהפרומטר? בקיצור, אז עכשיו כוכבי המופע מגיבים לראשונה לטוקבקים הכי הזויים שהם קיבלו על הסרטונים שהם מפרסמים, ואת זה אתם חייבים לראות. בואו נראה. שלום, שלום. אז מה עושים? שלום. בואו נתחיל. טוב, אז קיבלתי פה כמה תגובות ואני אגיב עליהן. יהיו רק לי הוא מזכיר את טום באום. טוב, פחות, אבל נראה לי. וואי, זה רק אני או שאדומה טיפה לאריאנה גרנדה. תודה, תודה, כן, אבל לא, אני לא יודעת לשיר כמו הטיפ שלו. די, אתה בן אדם בוגר. אני רק בן 26. את לא מפחדת להתעטש ואז שהסרטון שלך יעוף ויתלוש לך את האף, כי לי זה קרה. אתה כזה חמוד עם הרבה דלתים. יש לך חבר בשבילי? למה את לא רוצה אותי אם אמרת שאני חמוד? אומייגאד, אתה כזה מצחיק, מלא סימני קריאה. הנה הפרצוף שלי עכשיו. חיים שלי תדרשים ממני דש לרז, קווין, דניאלה, זהבי ושרון, מתומר פרץ, תגידי להם שאני שרופה עליהם מספר אחת שלהם. מה איתי? מה אני אז? אני רוצה להיות מתן מלקובסקי כשאני אהיה גדול.
אמר אף אחד אף פעם. יוד נהיית כמו שילוב של שלומית מלכה, נועה כהן ואבא שלי. אני לא יודעת איך אבא שלך נראה, אבל... אוקיי. גל, את זוכרת אותי? זאת ספיר... אם תהיה יותר ספציפית, אז אני יודע למי את מתכוונת. לבייביסיטר שלי יש אחות קטנה שמכירה אותך. רגע, לבייביסיטר שלך יש אחות קטנה שמכירה אותי. תמסרי אותה ש... אני עוד לא החלטתי מה אני חושבת על השיער שלך. חכה שנייה. מה, אני לא מבין מה בא עם השיער שלי, כאילו. זה נראה לכם שיער שהוא בעייתי? און קאי לאו קו תה רות אדונג אגויאנג גיונג גיונג. וואו, יא מושלמת! אחת, אני בטוחה שאם את תרצי חבר, אז תמצאי בתוך שנייה חבר חתיך, וזה רק בגלל שאת מושלמת פשוט. בנים... תגיד, אתה יכול לעשות קסם שתהיה לי בגרות מלאה. נשמה, קוסם קוסם, אבל עד פה. פה בדיוק נגמרות היכולות שלי. מי צריך חבר שיש את נועה בוג? לא מכירה אותה אפילו, לא מכירה אותה. תעקבי אחריי, פליז. אם לא, אז אפשר לייקים, בבקשה כל הזמן. יש לי רק 1 או 4 לייקים. אני רוצה עוד לפחות 5. יפה, שאפתנות להגיע 5. רק לי מזכירה את ירדן ויזל מהמרוץ למיליון של שנה שעברה. תראו, אני באמת דומה לה. אבל רק שאני רצינית, תראו. אם לא היית מפורסמת, חד משמעית היינו זוג. זהו, סיימתי לעשות פניחות, נראה אתכם בטיקטוק לייב. אוקיי, תודה רבה לכל המשתתפים, אפשר לראות אותם בטיקטוק לייב בחנוכה הקרוב, ועכשיו אנה מוזמנת להתחמצה לי מהפרופיל, לעוף לי מהפריים ולהיפרד מהצופים, כי את יודעת, לא נעים בכל זאת. דוד, אני איתך באש ובמים, עדיין לא הבנת? אבל עוד לא חמצנתי, אנה. אוקיי, אז קודם כל אנחנו נהיה כמו תמיד בימי שני וחמישי, ו... אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. ביי!